הקיץ פה קיץ חם. אנחנו נמצאים בדרום רמת הגולן, על הגבול הסורי. כרגע הגידול המרכזי הוא אוכמניות, ששייכים לקבוצה הדרומית של האוכמניות, כלומר הם פורחים ומניבים במהלך החורף. אנחנו גם מגדלים פה פטל, ואנחנו נגיע פה לגידול של תות שדה. האקלים פה במהלך החורף הוא חורף, אבל הוא לא חורף עם קרות. הרעיון הוא לתת פה פרנסה לחקלאים ברמת הגולן, שחפשים אלטרנטיבות שהערך המוסף גבוה יותר, וברגע שזן שהוא עמיד גם לתנאי מזג האוויר וגם לעוצמות אור וכו', והוא יכול לתת פעמיים בשנה פרי, אני חושב שזה יכול להיות פתרון לא רע. במוצרים של גניגר למעשה אנחנו מגינים על השתילים, אנחנו שומעים בעיריות לכיסוי הגגות, כדי שלא ירד גשם עליהם, שהרוח לא תקה בהם, שהפריחה תישמר, שהדבורים יוכלו לעשות האבקה כמו שצריך. וסוף אר סו גוד. הצלחנו לעשות מניפולציה על הקרינה, לחשוף את הקרינה המתאימה לדבורים ולמאביקים כדי שיבצעו האבקה טובה לסבירת סוכר מהירה יותר ולבריקס גבוה יותר. אנחנו משתמשים פה בהדברה טבעית על ידי מה שנקרא מועילים. זה חרקים שטורפים את המזיקים. היות והפרי נארז ונאכל מהקופסה, מתקופת הפריחה ועד גמר הקטיף, אנחנו לא מרססים. אנחנו משתמשים בניילון שחור, שהוא מעל הקרקע, הוא חוסם כל אפשרות לאור, כדי שלא תצמח צמחייה. עד זה אנחנו עושים פלריג, פלריג לבן, עליו מונחים העציצים. המוצר שבגניגר קוראים לו גני קרקע, השם המסחרי הוא פלריג, מה שאנחנו רואים פה למטה. קיימת חשיבות גדולה שהוא מבחינה מכנית יהיה מאוד מאוד חזק, כי אנשים פה עוברים, דגלות, אולי רובוטים בעתיד, ולירייה הארוגה, זאת פוליות ארוגות, יש את התכונות המכניות המאוד מאוד גדולות. בנוסף לזה, קיימת חשיבות מאוד מאוד גדולה שירייה הזאת לא תהיה אטומה, בגלל שכל מי הנגר שיורדים מהציצים חייבים לעבור דרך הירייה, וכפי שאתם רואים קיים שיפוע של 1.5%. כן. מתוכנן מראש כדי זרימה. שהמים יתנקזו. הרשת היא רשת פנינה לבנה, הגידול של האוכמניות הוא עתיר נוף, והרשת פנינה מכניסה הרבה מאוד אור מפוזר שמגיע לכל חלקי הצמח, ויש לזה חשיבות מאוד מאוד גדולה מבחינת הפעילות הפוטוסינתטית והצימוח של הצמחים. מצד שני, הרשת נותנת את אחוזי הצל לפי הצורך, בהתאם לזנים, זה יכול לנוע בין 20% עד 30%. נכון. זה מה שהמזג אוויר פה בארץ מכתיב לנו. גם זה מה שהגידול צורך למעשה. כל המבנים שלנו מוגנים על ידי וילונות, וילונות עולים ויורדים, או על פי חיישן רוחות, או על פי חיישן קור. פלריג, אטום, שקוף, סולרסייד, 140 גרם, משמש לוילונות, לסגור אותו בעיקר בחורף, להוריד את עוצמות הרוח. לכל עובד, לכל שורה ולכל ארגז למעשה יש ברקוד, שבו אנחנו מסמנים, שוקלים, נותנים בקרת איכות בשטח. זה מה שנקרא הקיבוץ, זאת אומרת, farm to table. אתה יכול לעקוב אחרי הפרי מהקטיף ועד לשולחן. הגידול הוא רב שנתי, כלומר, העונת הקטיף היא חצי שנה, אבל השתיל חי בסביבות 8 שנים. ולכן האיכות החומרים שאיתם אנחנו משתמשים חשובה, כי זה אמור להחזיק את כל התקופה. לא ראיתי. לא, השנה זה... לא ראיתי את השיחים ב... לא, השנה זה בהחלט... כנראה שמה שאנחנו עושים הוא נכון. איזה יופי, תראה מה... כן, כן.